היא הראתה לי את כל ההתכתבויות בוואטסאפ, עורכת כתב שאני יכולה להיות בייביסיטר, אבל לא גננת. אבא של דן אמר שאם הם לא יפעלו עכשיו, יהיה מאוחר מדי, ושהם בכלל לא מבינים למה הביאו לגן גננת צעירה, חסרת ניסיון, ושכדאי שהם ילכו עם זה אפילו אולי עד למפקחת. אוקיי, הבנתי מה קורה כאן. אני צריכה לעזור לה להבין את הצד של ההורים. אני פשוט לא יודע איך להתמודד עם הדברים האלה. תראי, לירון, ממה שסיפרת, זה נשמע שהם פשוט מבועלים, כי את גננת חדשה. כן, אנחנו צריכות יחד להבין ממה הם חוששים. אין לי מושג מה הם רוצים, ואין לי שום דרך לפתור את זה. שהם בכלל לא מבינים למה הביאו לגן גננת. טוב, היא צריכה לכנס את ההורים, וכמה שיותר מהר. ושכדאי שהם יתקעו עם זה אפילו אולי עד למפקחת. אני פשוט לא יודע איך להתמודד עם הדברים האלה. תראי, לירון, מה שאת צריכה לעשות במקרה כזה, זה לכנס אספת הורים. באספה תדברי איתם באופן רגיש, כמו שאת יודעת, תבררי איתם מה עומד מאחורי ההתכתבויות, תפתחי את המפגש בחוזקות של הילדים, תראי להם את היצירות שלהם, תדברי על התוכנית השנתית. לא יודעת, לא נראה לי שזה מה שיעזור. היא רגישה מאוד. היא לוקחת את זה יותר מדי אישי, היא לא תחזיק מעמד ככה. אני פשוט לא יודע איך להתמודד עם הדברים האלה. את חייבת להיות חזקה מולם, לירון. זה נשמע שהם מנסים לבדוק את החוסן שלך. אם תהיה חלשה מולם, הם יאכלו אותך. הם צריכים גננת חזקה, עם ביטחון, לא כזאת שכל דבר גורם לה לטלטלה. אז אולי אני צריכה לבקש העברה לגן אחר וזהו. ושהם בכלל לא מבינים למה... זה ממש מזכיר לי את מה שהיה עם חלי. זה בדיוק אותו סיפור. אני חייבת לעודד אותה. אני פשוט לא יודע איך להתמודד עם הדברים האלה. את יודעת, את מדברת, וזה מזכיר לי סיפור שהיה לגננת שלי לפני כמה שנים. אז עוד לא היה וואטסאפ, אבל דיברו עליה בשכונה, כמה שהיא לא גננת מתאימה, והיא לא יודעת להחזיק גן. ואז היא כינסה את ההורים, היא עשתה להם פעילות, וראו כמה שהיא מדהימה, וזה נרגע. כן, אבל זה בוואטסאפ, זה לא סתם דיבורים בשכונה, אני לא יכולה להתעלם מזה. אסור לה לשקוע בזה יותר מדי. עדיף שאני אעזור לה להתמקד בדברים טובים. אני פשוט לא יודע איך להתמודד עם הדברים. בואי רגע נדבר עלייך ועל הדברים המדהימים שאת עשית השנה. תחשבי על דבר אחד שאת גאה בו. איך זה רלוונטי במה אני גאה אם מצד ההורים אין הערכה ויש רק תלונות? היא ראתה לי את כל ההתכתבויות בוואטסאפ, עורכת כתב שאני יכולה להיות בייביסיטר, אבל לא גננת. אבא של דן אמר שאם הם לא יפעלו עכשיו, יהיה מאוחר מדי, ושהם בכלל לא מבינים למה הביאו לגן גננת צעירה, חסרת ניסיון. חסרת ניסיון, זה מה שהם חושבים עליי. וואו, זה לא פשוט. זה ממש קשה לראות דבר כזה. כן, ובמיוחד שזה בקבוצת הוואטסאפ של כל ההורים. וכל ההורים פעילים בהתכתבות הזאת? חלק, אבל מספיק שהורה אחד יכתוב, וכולם כבר יחשבו שזה נכון. עובדה, אפילו אחד לא קם להגנתי. זאת באמת דרך התקשרות שיכולה להיות הרסנית ופוגעת, ובאמת, כמו שאת אומרת, מספיק שאיזה הורה אחד ירצה לכתוב בוואטסאפ את כל המחשבות שלו על כל דבר שלא נראה לו, וזה כבר מריץ שרשרת התכתבויות, ועלול להציף בעלה את שאר ההורים. בדיוק, זה בדיוק מה שקורה. תגידי, ומישהו מההורים שכתב את זה ניסה לגשת אלייך, לדבר איתך באופן אישי על הדברים שמפריעים לו? גם מי שכן, בה לא הרגשתי שזה ממקום של לברר ולשמוע מה יש לי להגיד. אני מרגישה שהם רק מחפשים אותי רוב הזמן. למה את מתכוונת כשאת אומרת אני מרגישה שהם מחפשים אותי? חוקרים אותי על כל דבר ודבר. שואלים אם אני עוזרת בשירותים. איך אני יכולה לראות כל כך הרבה ילדים. אמא אחת שאלה אותי איך אני יכולה להשגיח שילדים לא יצאו מהגן. בעצם מה שאת אומרת זה שאת מרגישה שהם לא סומכים עלייך, שהם לא נותנים לך אמון? כן, בדיוק ככה. תראי לירון, לפי מה שאת מספרת, זה נשמע שבאמת חלק מההורים, לא כולם, עדיין חוששים מהכניסה שלך לגן. בכל זאת זו רק שנה ראשונה שלך. הם הורים שמכניסים את הילדים שלהם לגן עם גננת צעירה. נפלאה ונהדרת ככל שתהיה, עדיין זה יכול להכניס את ההורים לחרדה מסוימת. זה מצב חדש ולא מוכר להם. אני יכולה להבין את זה. אבל בגלל שכל ההתנהלות בוואטסאפ, אין לי איך להגיב. אני מסכימה איתך לגמרי. מה לדעתך היה עוזר לך ולהם? אני מניחה שאם הייתי נפגשת איתם ומדברת בגלוי על הכל.
ואיך את מרגישה לגבי זה? אני חוששת להיות שק החבטות שלהם. אם המפגש הזה לא יצליח, הלך עליי. קודם כל אני מבינה את החשש. אבל לירון, מההיכרות שלי אותך ואת היכולות שלך, אין לי ספק שאם תקיימי כזאת שיחה, היא תהיה טובה ומקצועית. תבררי איתם את הדברים, תגיבי להם ממקום אמפתי אמיתי, כזה שיכול לראות אותם, שמסוגל להבין את הדאגה שלהם, ואני משוכנעת שאפשר יהיה לגשר על הפער הזה, והם יתחילו לתת בך אמון. לא חשבתי על זה ככה. שווה לנסות. היית רוצה שנתכנן יחד את הפגישה? אני אשמח. אוקיי. אז מתי נראה לך הזמן הכי טוב להזמין אותם לגן?